לתערוכה קוראים מולטי פלן, שזה פלן כמשטח, אבל גם יש קריצה לפלן כתוכנית, וזה גם, זה גם שם של מצלמה שוולט דיסני השתמשו בה, כאילו, שהמציאו בעצם בשביל ליצור אשליה של, אשליה של, של עומק. הפרספקסים פה בעצם מתפקדים כמשטח שמחלק את החלל בצורה מסוימת, ואתה כצופה זז ביניהם, ובעצם זה מה שיוצר את התנועה. הדינמיות הזאת של, של התנועה של הבן אדם בתוך החלל נותנת לו להרכיב מחדש בתודעה שלו שילובים שונים של, כאילו, הפרספקס הזה נכנס בתוך הפרספקס הזה שנכנס בתוך הרצפה, וזה תלוי לאן אני מפנה את המבט וכמה אני עושה זום אין וזום אאוט. שלושה מתוך ה... ציורים שפה הכנתי בסטודיו, הבאתי לכאן, עוד שניים, שלושה בסופו של דבר עשיתי בחלל עצמו. אותי זה משעמם לבוא ולהציב דברים שחשבתי להם לבד בסטודיו. אני רציתי להגיע לפה ולגלות דברים שלא חשבתי עליהם קודם, לתת לאיזשהו משהו לקרות. אני מגיעה לפה במשך חודש, כל יום, כאילו זה הסטודיו שלי. הבאתי לי פה, היה לי פה שולחן עם מלא צבעים, מכחולים, ספריים, טפטים, צילומים, וכאילו הרעיון היה באמת ליצור לעצמי איזשהו מרחב שהוא מרחב של, של יצירה. Painting / The Rising. וזאת העבודה הראשונה שעשיתי בעצם בסדרה הזאת. מצד אחד, אני שמה פה טפט צהוב והוא יוצר משהו אחד לצד השני, ומהצד הזה אני יכולה לצייר עליו באדום הזה, ושזה יהיה רק בצד הזה. זאת אומרת שזה באמת נותן שני ציורים לגמרי שונים מכל צד. ידעתי שאני רוצה הרבה אור, וידעתי שאני רוצה משחק של צל על הקיר, שזה גם משהו שהפרספקס מאפשר, זאת אומרת שהאור עובר דרכו ויוצר צל של הציור על הקיר, וזה מעין, הפחם זה מעין תגובה לצל הזה, וגם כמובן כל ההשתקפויות שיש על הרצפה, שהציור כאילו נכנס פנימה. העבודה הזאת קראתי Liquid Drawing. אני מאוד אוהבת אותה, מבחינתי היא הייתה הכי, הכי אתגר. מצד אחד אני תמיד רוצה, כאילו אני אוהבת את ה-all-overיות הזאת ואת השכבות על שכבות, ושיוצא איזה משהו כאילו שמתפרץ, ומצד שני הארגון הזה שזה כאילו איזשהו מתח מאוד עדין שיוצר איזה משהו. אז כאילו פה זה המשהו היותר עדין. יש חומר שזה טפט, חומר כאילו אקריליק, סקוטש, בומב, ספרי. פה לדוגמה זה צבע אקרילי בסופו של דבר, שנעשה עם פיגמנט שהוא אופרת, ובתור משיכת צבע, לעומת רישום שהוא מאוד שרבוטי, אבל הוא בעצם הפך להיות פלסטיק על ידי ההדפסה שלו על השקף, והוא מונח על פלסטיק, שזה הפרספקט, וזה הכל מבחינתי מתחים כאלה בין חומרים שונים שמגיעים מעולמות מנוגדים ויחד יוצרים איזשהו משהו שהוא חדש. וכאילו משהו בעבריריות הזאת, אני חושבת גם עובד מאוד יפה עם הפרספקס באמצע החלל, שהוא נהיה לגמרי כאילו לא, כאילו אי-מטריאל כזה, זאת אומרת שזה ממש כמו רישום על האוויר. הנקודת מבט הזאת, איך שנכנסים לחלל, יש את האופציה של לראות את החלל מבעד לציור. קקטוס. לא. סברס. סברס.
על שם הסאורס לים. פתאום נקודה שזה נעלם, כאילו שאתה ככה, ואז פתאום... חלק מהאנשים שנכנסו לכאן עד היום נכנסים ונעצרים. זאת אומרת, אני מקווה שאנשים ייתנו לעצמם את החופש תנועה הזה באמת להסתובב סביב העבודות. אני גם באמת רוצה שילכו על הכל וזה בסדר, זאת אומרת, זה על הרצפה וזה יכול להרס ו... את יודעת, כאילו מקסימום אני אעשה תיקונים קלים, אבל בגדול יותר חשוב לי שאנשים ירגישו חופשי בחלל מאשר שיזהרו.